בוא תראה לי מה התחלנו פה. סאבוופר של GBL יושב בתוך הגלגל, ספייר לא מפריע לשום דבר בגלגל, דפוס חזק, סוגרים את המכסה, לא מפריע לשום דבר פה. אפשר להציב פה ציוד, מה שרוצים, והתקלנו פה גם מגבר DSP, בואו אני אראה לכם אותו. בואו תראה להם פה, התקלנו גם מגבר DSP, המגבר יושב פה בפנים, ניכנס לפה בפנים, לא יראו אותו בכלל. שקע-תק, עצמה יהודית לאוטו, לא פוגע בשום דבר, פלאג אנד פליי. בעצם פה אתה חושב שאנחנו עושים כיוונים לכל רמקול בנפרד, לכל טוויטר, רמקולים אחוריים, עושים פה השלמה של הסאב מאחורה, מדייקים בצלילים, זה נשמע פשוט מטורף. השינוי פה הוא מקצה לקצה, אנחנו מפעילים את הרמקולים המקוריים כרגע, זה נשמע פשוט מעולה. הלקוח מבסוט בשמיים, לא ציפה את אותה הקרינות אפילו, זה נשמע פשוט מטורף, פשוט אולפן. צריך לבוא לשמוע, זה פשוט מדהים חברים. מי שרוצה גם, תראו כאן כמובן בית פיוז, עם שרשורית הגנה, נעל כבל איכותי, רץ לבפנים, שלט יושב פה, סקוץ', צורה מעולה, מגבר DSP, סאבוופר.